מזה שהוא יתחשב ברצונם של אחרים, מזה שהוא אינסטינקטיבית, שמישהו מדבר איתו, הוא יחשוב מה הוא רוצה, מה טוב לו, מה הוא מעדיף. עכשיו אותו דבר דרך אגב, אותו דבר נגיד, גם שמחנכים ילדים, זה אותו סיפור, כן, אין, על מי הוא חושב? על עצמו. אתה צריך לגרום להבין, במקום להגיד לו, מה אתה חושב רק על עצמך, תחשוב גם על אחרים, זה טענה מטופשת, כלומר, אבל למה שחשוב גם על אחרים? איזה סיבה? אז אתה צריך להגיד לו, תחשוב על עצמך, אתה רוצה שיתחשבו בך גם כן, אז תתחשב גם אתה בהם, דרך האינטרס שלו לשכנע אותו להתחשב באחרים. נכון שאם אתה מבקש, אתה רוצה שיתחשבו בך, נכון שכשאתה ככה וככה וככה, וזה הקטע נגיד של ההדדיות לדוגמה, לדוגמה, אוקיי? עכשיו בוא תגיד אתה באופן כללי, בוא נסתכל על השכל שבדבר, בוא תגיד אתה באופן כללי, איזה דברים אתה חושב שבן אדם לא יכול להשיג אותם, אלא אם כן הוא יתחשב ברצונם של אחרים. קודם כל, האם זה מחויב שיש דברים כאלה או לא? האם מחויב, מצד ההגדרה, לא מחויב כי ככה נראה. האם מחויב, אה? אמרת מחויב? לא. אולי כן. אמרתי מחויב מצד ההגדרה. מצד ההגדרה. האם מחויב מצד ההגדרה שיש דברים שלא תוכל להשיג אותם בחיים שלך, אלא אם כן תתחשב ברצונם של אחרים? קודם כל בעיקרון לא, למה כולה יש לך יכולת אולטימטיבית להשיג הכל בלי רצונם של אחרים. חוץ מדבר אחד, שאתה אף פעם לא יכול להרגיש טוב מזה שעשית טוב לאחרים, כי לא עשית להם טוב, אלא אם כן אתה משקר את עצמך. לא, אבל כל הדברים שעושים בכמה אנשים, או כמו אבא למשל, זה לא יכול לבד להשיג. תראה, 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 בוא ניתן עוד זווית, יכול להיות מצב שאתה עושה נגד רצונם של אחרים, אבל עדיין לאחרים יש אינטרס לעשות את רצונך. נגיד מלך. נגיד פחד, הם מפחדים ממך, נכון שאתה עושה נגד רצונה, נכון שאתה לא מתחשב מהם, אבל הם כל כך מפחדים ממך, שבשביל שהם מפחדים ממך, אז הם, יש להם אינטרס לעשות את רצונך. למרות שיכול להיות שאם הם לא היו מפחדים ממך, היו יותר אינטרס לעשות את רצונך. בכל מקרה, השאלה היא כזאת, איזה דברים אתה חושב שבן אדם לא יכול, סטנדרטי, בן אדם רגיל, לא יכול להשיג אותם, אלא אם כן הוא יתרגל לחשוב על רצונם של אחרים. אז איך אנחנו מוצאים תשובה לשאלה הזאת? אנחנו בעצם שואלים מה המהות של להשיג מטרות, מה המהות של לחשוב על רצונם של אחרים, ואיך שתמות על המתחברות. אתה אומר, אני רוצה לחבר את ה... אני רוצה נגיד לשכנע אותו, שבכל פעם שיש לו איזו החלטה מול מישהו, שהוא ישאל את עצמו מה שאני רוצה, ושיעדיף את הצד של השני. נגיד, נגיד. עכשיו, ואני רוצה לשכנע אותו, שאם הוא יעשה את זה, זה יגרום להשיג אותו את המטרות שלו בכלל. אז שואל, מה צריך לעשות? לשאול שתי שאלות, לרדת למהות של השגת מטרות, לרדת למהות של לחשוב על רצונם של אחרים ולראות איך זה מתחבר. ללכת דרך המהות לחבר אותם, כי לכאורה, מה הקשר? למה זה שאני אחשוב על רצונם של אחרים, זה יגרום להשיג את המטרות שלי? אז מה עושים? אתה הבנת מה הדרך? כן. מה הבנת? שאם אני רוצה... אם אני רוצה לדעת מהי הדרך למצוא את הקשר בין הצורה של התחשבות ברצונות של אחרים לזה למטרות שלי לבין השגת המטרות שלי, אז אני לא יכול למצוא את זה בצורות, בשתי הצורות האלה, אני חייב לדעת מה... כאילו, אז שתי צורות נפרדות, הן לא בכך קשורות. אז אני שואל, מה המהות של המטרות שלי? מה המהות של מטרות בכלל? לא, אתה צריך לשאול במה תלוי השגת המטרות שלי, מה יוצא מההתחשבות ברצונם של אחרים, ואז למצוא את הקשר בין מה שיוצא מההתחשבות ברצונם של אחרים לבין השגת המטרות שלך. אתה הבנת את המבנה אתה? מה הבנת? איך זה שאני מתחשב באחרים, בסופו של דבר משיג את המטרות שלי? כן, אבל מה המבנה של החשיבה? אתה שואל את עצמך, מה אמור לעזור לי להשיג, אתה שואל את עצמך, איזה דברים יכולים לגרום לי להשיג את המטרות שלי, רושם בפני בנייה? איזה דברים יצאו לי מזה שאני חושב ברצונם של אחרים? אז אתה אומר, וואלה, אחד הדברים שכתוב פה, מה יעזור לי להשיג את המטרות שלי, בדיוק הופיע פה ברשימה של מה יצא לי מזה שאני חושב ברצונם של אחרים. לדוגמה. בינגו, נפלנו, יש לנו התאמה, אז אתה אומר, אם אתה חושב ברצונם של אחרים, תשיג את המטרות שלך. כי יש לנו התאמה ב... אתה הבנת? מה אתה הבנת?
הבנתי שכאילו יש חפיפה במהויות. שאתה מחפש חפיפה. מחפש את החפיפה. זה גם בדיוק מהויות, אבל זה... זה כמו זוגיות בעצם, זה גם בזוגיות אותו דבר. אתה מוותר משהו בשביל לקבל משהו. אם הזוגיות מצליחה. אם היא מצליחה. לפעמים אתה מוותר, אתה לא מקבל בתמורה, אבל זה לא מצליחה. אתה לא מחויב שאם תוותר תקבל. נניח. אוקיי, עכשיו עוד, אוקיי. אז במה תלוי השגת מטרות? במה תלוי השגת מטרות? מה יכול לעזור לך להשיג את המטרות שלך? לדוגמה, משאבים. באמת? משאבים, חלק המשאבים שלך, אפילו בקטע הישרדותי, חלק המשאבים שלך הם... בני אדם. מה? הם בני אדם, יכולות אנושיות, יכולות סביבתיות וכאלה. עכשיו, אם אתה... אתה בעצם רוצה ליצור אינטרס לאחרים, לעזור לך לשים את המטרות שלך. זה בעצם מהות הדבר. איך אתה יכול לגרום לאנשים אחרים? איך אתה יכול לגרום לאנשים אחרים לרצות לעזור לך לשים את המטרות שלך במשאבים שלהם ולצרף את המשאבים שלהם למשאבים שלך? עכשיו, לצורך העניין, אם אתה מנהל עובדים, כמוך נגיד, מנהל עובדים, אתה ואתה רוצה שהם יעזרו לך לשים את המטרות שלך, כי אם אתה תצליח, מי שיקבל את המחמאות זה אתה. עכשיו, אתה בעצם רוצה שהם יעזרו לך להשיג את המטרות שלך. עכשיו תסתכל טוב טוב בשכל שבדבר. אתה שאלת אותי איך לגרום לבן אדם להתחשב ברצונם של אחרים. אבל אפשר להלביש את השאלה הזאת, איך לגרום לעובדים שלך להתחשב ברצון שלך. זו אותו שאלה. זו שאלה דומה. כי אתה הוא האחרים, והם האחרים צריכים להגיד אתה האחר שברצון שלהם מתחשבים. נכון? כן. זה אותו דבר. כאילו, במקום להגיד איך מישהו... להתחשב ברצונם של אחרים, איך אתה מתחשב ברצון של העובדים, אפשר להגיד איך אני גורם לעובדים שלי להתחשב ברצון שלי, אני האחרים שלהם, יש לך שוב ברצון שלי. אז מה התשובה? אז איך גורמים לבן אדם, איך גורמים לבן אדם לרצות לעזור לך להשיג את האינטרסים שלך? תשובה, על ידי שהוא יחשוב שאינטרסים שלו תלויים ברצון שלך. שזה בדיוק הפוך, זה בדיוק אותו דבר, רק מהצד ההפוך. זאת אומרת, ככל שאתה תיצור לעובדים שלך את התחושה שאתה דואג יותר לאינטרסים שלהם, ושהאינטרסים שלהם יכולים להתמלא דרך הרצון שלך, כך יהיה להם אינטרס יותר גדול למלא את הרצון שלך, כי הם יודעים שבתמורה תביא להם את הרצון שלהם. ואיך אתה יכול לגרום לעובדים שלך לרצות למלא את הרצון שלך, ולא רק מתוך פחד? תשובה, על ידי שאתה מתחשב ברצון שלהם. לדוגמה. אתה הבנת? מה הבנת? שכדי שהעובדים יתחשבו ברצון שלי, אני צריך להתחשב ברצון שלהם. למה? מה צריך להתחשב ברצון שלהם? כי אז יבין שברגע שהם מתחשבים ברצון שלי, ברגע שאני מתחשב ברצון שלהם, אז... כאילו משתלם להם, כאילו יהיה להם יותר נעים להתחשב באותם שלך. נרגישו נעד שאתה אוהב אותם, כאילו שאתה מתחשב אליהם. לדוגמה, לדוגמה, לדוגמה. יש ברבי נחמן את המשפט שהוא אומר, יש את העבד שעושה את מה שהוא חייב, יש את הבן מלך שאם הוא לא חייב הוא לא עושה, אז זה עובד ככה, יש את הבן מלך שאם הוא לא חייב הוא לא עושה. יש את העבד... שהוא חייב. שהוא עושה את מה שהוא חייב, כי הוא חייב, אבל אם הוא יכול לפקשש או להבריז, הוא יעשה. אבל יש את הבן מלך, שהוא עושה את מה שצריך, למרות שהוא לא חייב. עוד כן? בן מלך? כן. כן, גם בן מלך שעושה מעשה עבד. יש את הבן מלך, שהוא פרזית, אומר, אני בן המלך, לא עובד. יש את העבד, שמח, אני לא בן מלך, אני חייב לעבוד. אבל יש את בן המלך, שהוא אומר, מה אבא שלי רוצה? שהעבודה תתבצע, אני כל כך אוהב אותו, שאני אעבוד יותר טוב מהעבד. כי גם העבד, הוא עושה עובד רק מתוך פחד. הוא, מבחינתו, אם הוא לא חייב לעבוד, הוא לא עובד. אבל הבן מלך שאוהב את האבא שלו, הוא עושה יותר טוב ממה שהעבד עושה. זה נקרא בן מלך שעושה מעשה עבד. ואז המלך אומר לו, מה באמת? אתה כל כך אוהב אותי שאתה, למרוב האהבה שלך, עושה גם את מה שאתה לא חייב. עכשיו בוא תחליף אותי. בחיי. לא רק אחרי המוות, עכשיו אני אתן לך, בוא תחליף אותי עכשיו. אוקיי. והוא מדבר, הוא דיבר באמת על זה, או שהוא התכוון על משהו אחר בכלל? הוא דיבר על זה כפשוטו, אם אתה רוצה להיות אלוהים. אתה רוצה להיות אלוהים, תבין? מה לך?
תראה לאלוהים, שאתה כל כך אוהב אותו, שאתה עושה גם את מה שאתה לא חייב. בקיצור, זה נושא אחר, אבל בקיצור, הרעיון זה קטע של הדדיות. מה לעשות שבסופו של דבר, בן אדם דואג לאינטרס של עצמו, מה לעשות שזה ככה, ומה לעשות שאם בן אדם יחשוב שאתה יכול למלא לו את הרצון שלו, אז הוא בתמורה מלא לך את הרצון שלך. ולכן, מה זה אומר בעצם? שאם אתה רוצה לגרום למישהו להתחשב ברצונם של אחרים, אתה צריך להסביר לו את זה דרך המילוי של הרצון של עצמו. זה הדרך הכי טובה להסביר. אם נגיד אתה מנסה להסביר לילד שההתנהגות שלו לא בסדר, במקום להגיד לו ההתנהגות שלך לא בסדר, זה לא יסביר לו הרבה, צריך להסביר לו אם היו עושים את זה לך. היית רוצה שעשו את זה לך? זה יותר קל להבין את זה, מה שאומרים לו, אתה עושה לא בסדר. עכשיו, אם הילד נגיד, אבל לא אכפת לי שעשו את זה לי, אבל אני יכול להגיד, אבל לא אכפת לי שעשו לי את זה. אין לי בעיה שגם יפריעו לי שאני עושה שיעורים. מה עושים? מאמשים את האיום. לא, אבל אם באמת לא אכפת לו. משהו אחר שאכפת לו. אבל זה לא אותו דבר. אם יש ילד, דוגמה ילד, כי רק ילדים מתחשבים ברצונם של אחרים, אוקיי? אם בן אדם מבוגר, ברור שהוא מתחשב ברצונם של אחרים. נגיד ילד, לא מתחשב ברצונם של אחרים, ואתה רוצה להגיד לו, תקשיב, היית רוצה שעשו את זה גם לך, נגיד שהוא מרביץ. אבל היית רוצה שרביצו לך, אז למה אתה מרביץ לו? או בוא נניח שהילד אומר, כן, אין לי בעיה שתרביץ לי. אז מה אז אתה עושה? מרביץ לי. ואם לא אכפת לו? ואם לא אכפת לו? אז צריך להראות לו למה כדאי לו. אם הוא מפריע לך, ואת אומרת לו, היית רוצה שאני אפריע לך, אין לי בעיה שתפריעי לי. מה אומרים לו על כזה דבר? צריך עוד פעם לתגמל למה... אז מה, להפריע לו עוד יותר? לא, יש בזה שכל מסוים. לא, צריך לתגמל אותו כאילו... למה לא כדאי לו להפריע? אז איך אתה מסביר לו? אז לכאורה, אם אתה אומר לו, אתה לא בסדר שאתה מפריע, זה לא אומר כלום. אם אתה אומר לו, נכון שלא היית רוצה שיפריעו לך, אז אל תפריע לי. אתה רוצה שיפריע לך, נכון? תנסה להבין על בשרך, אבל אם הוא אומר לך, לא, לא אכפת לי שיפריעו לי. אני אתן לכם דוגמה, יותר מוחשית. נגיד שיש ילד שמקלל אחרים, אתה רוצה להגיד לו, היית אכפת לך שאתה רוצה שקללו אותך? הוא אומר לך, כן, לא אכפת לי, זה רק משחק מבחינת, אין לי בת קלל גם אתה אותי. אתה אבל רוצה לשכנע אותו, לא לקלל אחרים. והוא אומר לך, לא אכפת לי שתקלל אותי, זה לא מפריע לי. לפעמים הילד תופס דברים אחרת, והוא אומר לך, לא אכפת לי שתקלל אותי, אין לי שום, אתה רוצה לקלל אותי, אני נניף לקלל את עצמי מעכשיו. אז מה אתה יכול לעשות? אז מה עושים? אז מה שעושים? זה כזה דבר, לא אומרים לו, תקשיב, אתה מקלל, היית רוצה שיקללו אותך? לא אומרים ככה, כי הוא אומר לך, כן, אני באמת תקלל גם אתה אותי, אומרים לו אחרת, תגיד לי, אתה מקלל אותו למרות שהוא לא רוצה שתקלל אותו, האם היית רוצה שכשאתה לא תרצה משהו שיאפשר את מה שאתה לא רוצה? זה המהות של הדבר, המהות של הדבר, זה לא אתה מקלל אותו, למהות של הדבר, אפילו אתה לחץ, תגיד לי, אתה עכשיו עושה משהו שהוא לא רוצה שתעשה, נכון? אז אתה, אם היית, אתה רוצה שיעשו משהו שאתה לא רוצה שיעשו אותו, אז אם הילד מתחכם, הוא יגיד, אבל מה, אבל אני לא אכפת לי שיקללו אותי. אני לא, נכון שלא אכפת לי שיקללו אותך, אבל הוא לא רוצה שיקללו אותו. השאלה לא מה אתה רוצה, השאלה מה הוא, הוא לא רוצה שיקללו אותו. אתה עושה משהו שהוא לא רוצה להפזיר אותו למרות, אתה לא רוצה שיקללו, הוא לא רוצה שיקללו אותו. אתה עושה משהו שהוא לא רוצה, אתה רוצה שכשאתה לא תרצה משהו, עושה מה שאתה לא רוצה. אז הוא לא יכול להגיד כן, אין לו אופציה להגיד כן. כי אם הוא מושך את עצמו לצורה, אז הוא אומר, לא מחויב, הצורה לא מחויב, אין לי בעיה, גם לי תפריע.